יאללה, את יודעת מה? את עושה לי עכשיו, יאללה, תראה, את מקשיבה לאנשים אחרים. לא מקשיבה, זה לא קשור ל... לא, היא הצליחה לסדר לך את הראש, שאני מנסה לסדר לך אותו כבר ערימה של זמן. כן, אתה מחסיר פרטים. אני מחסיר פרטים שאני יודע שתתעצבני, שיגרמו לך לא להאמין. לא, אז אל תעשה את זה. אתה לא יכול לדבר איתי בקודים. זה לא קודים, אני אומר לך את זה הכי שקוף בעולם, את לא רואה כלום. אני בניגוד אלייך רואה הכל. רואה הכל. אז כן, אז בפנים, אז איפה כל מה שאמרת לי על שרי? שהיא מתה ללכת לבית והיא לא רוצה אז להיות פה. אמרתי לה היום, את רוצה ללכת הביתה, לא? אז מה? אז היא אומרת, אני כבר פה. אבל גם שבוע שעבר היא כבר הייתה פה. אז מה? אז אני מפגר, זהו, מה? מעצבים. אני כבר פה. גם היא הייתה פה גם לפני כמה ימים והיא יכלה ללכת לבית. מה קרה? לא רואה, את חושבת אני בא, מנסה... אני פעם אמרתי לך... לא, אתה מדבר איתי בקודים. פעם אמרתי לך... ויש דברים שאני צריכה לראות גם בעיניים. אבל אני פה, אני מכוון אותך, יותר מזה? למה את שוטפת את השוק? מה זאת אומרת? יש עליהם קליפות, אתה יודע. זהו, אני לא צריך. זה, קחי. תעשה כבר את כל הקופסה, נו. עשיתי את כל הקופסה, תגידי לה מה אני מכין, חבית? נו, תשים הרבה שום. אני לא אלך, זה מספיק. תשים הרבה שום. אבל זה מספיק. די. אתה רואה, אתה מזיז אותי ממך. אני משתגעת מזה. יש לי סכין ביד, יא גנובה. אני אומרת לך, אני לא אגש אליך יותר בקטע הזה, אני לא אגש. זה לא קשור, כי את אומרת לי דברים כאלה שמוציאים אותי מדעתי. כן, תמציא תירוצים. ואת אוכלת את השטויות שלה כמו מים. פתאום. זה בחורה גם שר, אני לא מבין. זה בחורה שאמרה בפירוש ככה, בפנים, אמרה ככה, אין לי מה לדבר עם הבן אדם הזה, נקודה, ביי. ככה אמרה בתעודת זהות. פתאום חיבוקים ונשיקות, ואני, שאת יודעת מאיפה אני בא, מהרקע, ומה אומרים בתקשורת, שכל האוהדי בית"ר הם גזענים, ושונאים הערבים ושונאים שמאלנים והכל, כן? ואני פה כדי להוכיח שזה לא נכון, אני לא חייב לאהוב אותם, ובמגרש, כן, אני שונא אותם, ואם יש משחק מול הפועל, אני מקלל והכל, כן? אבל זה מראה לך שבחיים האמיתיים, כל הסטיגמה שאנשים כמו ערן מייצרים בעיתונות, האוהדים של בית"ר גזענים ושורפים את המועדון של הפועל וזורקים כל מיני דברים וזה. הנה בלייב כאן, ויש לי דגל של בית"ר על המיטה, מהיום שנכנסנו, כן? אני מוכיח לך שזה לא נכון. הנה עם הבן אדם, שאני יכול להיות לא חבר, אבל אני יכול לסמפת אותו ולהקשיב לו והכל, ושהוא אמר דברים לא לעניין, אני יכול לקום וללכת. נכון? עד פעם אמרת על זה משהו? לא אמרת על זה כלום, למה? כי אני לא יושב איתו לבד, כי אני לא פונה אליו, כי אני לא מדבר איתו, כי אני לא חבר שלו. אני מכבדת את הדרך שלך אליו. לא, את לא מכבדת. אני מכבדת את הדרך שלך אליו, בסדר. אז זה לא נראה לך מוזר שפתאום, הם נהיו החברים הכי טובים, שהיא בכלל לא הייתה יכולה לבקש ממנו אש בזה. אבל היא אחרת. ואותי סבבה. היא קיבלה עליו אחרת. מה זה היא קיבלה? אני חי... למה צבי מתעצבן, את יודעת? כי צבי כמוני, אנחנו חיים את זה ביום-יום. מה? חיים. אני הייתי בא למגרש הכדורגל, היו מכניסים אותי לחדר הכחול הזה, מפשיטים אותי. למה? בגלל איך שאני נראה, לעשות עליי חיפוש? לא יכולתי לראות ערבים. אז מה? אני לא מזמן, לא יכולתי לראות ערבים. אין, כי זה לא ש... שנאה? לא, אני רואה אותם ובאנג'ל ובהכל. אנשים שמדברים ככה, הם יותר גרועים. כי הם יהודים, והם מדברים נגד המדינה ונגד הכל. על מה מדברת? ערבי זה ערבי, יש לו את הפינה שלו, שיהיה לה בריאות, שיהיה לה הכל. אז מה? ומה את חושבת? ומה את חושבת שבטח שאנחנו פה, זה לא יצא? אוהד בית"ר, טמבל וזה, והוא מצטער בתור הבן אדם הגל. מה את חושבת שאני לא חושב על זה? אני לא חושב? זה ככה, אני מוכן להתערב איתך ב100%. שכותבים בעיתונות על זה שאני עם הדגל של בית"ר, ושהוא אינטליגנט, ושקמתי מולו, וזה, אבל אני לא רואה אף אחד ממטר. ושעמדתי מולו כל הפעמים האלה, אני לא כמו צבי ככה. ואת יודעת בדיוק איך עמדתי מולו.
והוא שטן, והוא מעריך אותי על זה פי 1000 יותר. אני לא מסכימה עם הגישה של צבי בכלל. אז מה? אז היא פתאום מתהפכת. היא יודעת כמה אני שונא לראות אותך ואת וישונסקי ביחד, והיא לוקחת אתכם כל הזמן חיבוקים ונשיקות וזה. למה? למה? לא עושים ככה, אבל עושים פרוסות. בא לי מאתמול כבר 4 פעמים. איך אני שמחה שדיברנו, איך זה... מי דיבר? אני לא דיברתי בכלל, מה את רוצה ממני? עזבי אותי בשקט. ומה ניסית לעשות אתמול? אני רוצה להבין מה לעשות, עשו לי כיפה אדומה או מה? מה את צוחקת? את סוגרת איתו פה דברים ומביאה אותו בפינה? אז מה את אומרת לי צ'איה? תסגרו את זה כבר. אין מה לסגור, הכל בסדר. אמרתי לו בוא תצא לעשן וזה והכל יסתדר. כן, יענו, גם אתה עכשיו גם התחלת... ואז הוא אמר לי, אני מחכה לעינה, ואמרתי לו, טוב, בסדר. התחלת גם לקחת על עצמך שיחות שלום. נהיית לי... תמיד ככה. דונלד רייגן, אני יודע איך קוראים לו מארצות הברית. גם בחוץ ככה. חכה לעינה, את מבינה? נהיו החברים הכי טובים. למה את חושבת היא באה אומרת לי? לא משנה מה, תדע שאתה יכול לפתוח בי ואני לא אבגוד בך בחיים. למה התכוונה? כאילו היא באה להעביר לי מסר שהיא לא תעמיד אותי לידך, שזה יהיה הדדי. מה את מנסה לעשות? מה? בת, אומרת לי מעולם לא היינו קרובים. בת לפה, אמרת, בעלי אמר ישר את נתחבר איתך, אני קיבלתי אותך, ישבנו, צחקנו. הנה, זה רק מראה לך, היא אמרה שאף פעם לא היו לנו שיחות, נכון? הנה, מה אביבית אמרה עכשיו, זה לא שיחה? זה לא שיחה? היא עשה את החשבון הפשוט. קוטי, צבי ואביבית. זה 3 קולות. כן? יש עוד 9, חוץ ממנה זה 8. 8 האלה שהם כולם ביחד, איפה יותר משתלם לה? ב8 הזה. עובדה שהיא לא עומדה לידך, וצבי כן. למה? כי צבי היה מופרד. את לא רואה את זה? זה הכי שקוף בעולם. הכי שקוף, יאנה. מה? ואם לא היה הדחה כוללת עכשיו, אז היינו אני, צבי ואביבית. 3תנו היינו מועמדים להדחה. מה פתאום? פתאום ורעמסס. כל כך תמימה. פה באמת יש אנשים שמשחקים את המשחק, ואם אני הייתי רוצה לשחק את המשחק ולהגיע לגמר בלי להיות מועמד להדחה פעם אחת, אבל אז אף אחד לא היה מסתכל עליי, אז הייתי נכנס איתך למערכת יחסים מלאה, כן? והייתי מתחבר לתעמוז מנומטר, ופתאום, בשבועיים האחרונים, בשבוע וחצי, ערן נכנס למוקי למיטה ומתחבקים כל הזמן. מה קרה? איפה הוא היה חודש וחצי? איפה תמיר היה חודש וחצי? הוא לא ראה את תמיר חודש וחצי? מה קרה? הכי פשוט, החגורה התחילה להתהדק. את מבינה? כל הכי חשוב, כמו שבחברי כנסת, כל התקופה של הכהונה הם לא מתייחסים לאף אחד, לא מעניין אותם. ככה קורה גם אצלנו בבית שמש, אבל בבחירות פתאום את רואה, מה, יש לך בעיה בארנונה? בוא, נסדר לך הנחה. מה, סבתא שלך צריכה מטפלת? בוא, נסדר לה מטפלת. פתאום מתחילים להקשיב לך. למה? כי עוד מעט יש בחירות. עוד מעט עוד הפעם הוא צריך לשבת על הכיסא, אז הוא צריך קולות. והוא יודע שהקול של קוטי או הקול של יאנה, יש מאחוריו עוד 10-15 קולות. זה מה שקורה. דגל ישראל. למה? אם אני לא תולה את דגל ישראל, סוף, תלי את הדגל אחד קטן, קדימה.
מה אתה צריך לתלות דגלים, או תסתובב גם עם כחול לבן ועם המדבקה הזאת של הדם המכבים. את לא רואה כלום, ואחרי זה מה יוצא? את צוחקת. ומה יוצא אחר כך? שאת באה אליי ואומרת לי שאני משחק משחקים ודורך על אנשים, וזה מה שחשוב לי. אמרתי לך, אני שם זין על הכסף. בחיים לא היה לי כסף, ואני יודע שגם בחיים לא היה לי כמויות, ככה שאני לא יודע מה זה עושה, ואין לי את החשק הזה. זה לא מגרה אותי. בדיוק כמו שאני לא יודע מה זה ללכת למשחק כדורגל בשבת ולהם, זה לא מדבר אליי בכלל. איך הוא התחבר עם צבי? בואי, את מתה עליו, את אמרת, את מתה עליו והכל, נכון? על ערן. איך הוא התחבר עם צבי? צבי נראה יותר פלילי ממני. וגם בדיבור של צבי והכל. למה עם צבי התחבר? נסביר לך למה. כי אני באתי בהתחלה. את מבינה? אז הוא ניסה להוריד אותי בדרך. לא הלך לו. ניסה להוריד. צבי, שצבי בא לפה, הוא כבר עשה את הטעות. הוא לא עשה את הטעות, אז הוא מנסה להראות עכשיו שהוא כן יכול לקבל אנשים כמוני. והוא כן יכול לקבל את צבי ולחבק אותו, ומה קורה אחי, ואתה רוצה קפה והכל. זה לא משחק? זה לא משחק, יאנה? אז איך אני יכול להשלים עם הבן אדם? קשה לי להאמין שמשחקים פה, קשה לי. אבל את רואה מקודם אמרתי, אתה לא מראה לי, אז הנה, אני מוכיח לך. אני מוכיח לך, אם הוא היה גבר, תקשיבי טוב, אם הוא היה גבר, אמרתי לך, אם הוא היה גבר אמיתי עם ביצים, לא אחד שעושה כביסות ומכין קנקני תה כל היום, והוא נראה גבר, כן? שדיברנו בחדר והוא שכב, הוא היה קם, היה אומר לי, תשמע טוב. מה שאמרתי, לא הייתי צריך להגיד. עכשיו אני מצטער, עכשיו יש לך שתי אופציות, או לקבל את זה, או לא לקבל את זה, ללכת. את מבינה? אני באותו רגע הייתי קם מהמיטה, לוחץ לו את היד וסוגר איתו את הסיפור. במקום זה הוא אומר לך, לא, בקנדה הרוסית אנחנו רק מדברים ברוסית. זה בן אדם שלומד באוניברסיטה. מזה את מחזיקה וממני לא. מבינה? מה קורה עם הסיר הזה עכשיו? לא רותח. אנשים חושבים שאם הם באים אומרים לי, אתה אינטליגנט, אתה חכם, אתה מבריק, זה קונה אותי. זה בי. לא קונה אותי ולא גרביים. אני לא מבינה, אז למה התחברת אליי? למי? אליי. לא יודע, וזה כל... נראה לי... לא, בהתחלה את מתכוונת. אין לי מושג. וזה כל היופי של המשחק. כי כל הנתונים יראו שאני ואת, אין לנו קשר לכלום. והתחברנו בגלל שאני מצחיק, ובהתחלה הצחקתי אותך, ואז גיליתי, ואפילו לא חשבתי על זה שכמה שאת יפה וכל הדברים האלה. לא חשבתי על זה. היה לי נוח איתך, היה לי כיף איתך. היה לנו שיחות טובות, הבנת אותי. יותר מאנשים אחרים שכביכול היו צריכים להבין אותי, בטי ודודו ו... רק אני שמעת שאוכל מוכן על 20 דקות לפני זה שעה. אני לא יודע מה יש לגז, מה? הוא לא מתחמם, זה היה אמור להתחמם מזמן. תגיד, זה דולק? זה נושא אחד אחר. יש בעיה ספציפית בזה. זה דולק, לא, הוא גם על טורבו, מה? אבל הוא באמת לא נראה אדום. הוא עוד לא תפוח אדמה, אני לא יודע מה יש. אז תחליף לגז אחר. זה אותה. טוב, אנחנו באמצע שש-בש.
וזהו, והוא כנראה הוא באיזשהו מקום, הוא לא קיבל את זה, שאת מתחברת לבן אדם כמוני ולא אליו, ובמיוחד שאת דוברת את השפה, כן? והוא ראה אותי בתור איזה בן אדם דביל או לא יודע מה, אין לי מושג. אז באיזשהו מקום אולי זה כאב לי, שיונה העדיפה את קוטי. איזה פה נעים. מה אתם עושים? אתה אוכל לך שיניים. צמא לקליפה של הלימון. אז כאן אפשר לפתוח את זה. אני אוסיף לי לימון. להכניס מותר, להוציא אסור. כן, הנה תמיד חלב. חלב. מה את רוצה, 1 או 3? 3. אני אוהב, זה קלאסי. כאילו, תמיד מסתדר כזה. אני אוהב מאוד. יאללה, אני קומי. אוהב. קומי, אנחנו נקבל דוחות. קומי. אני אוהב את לנדבר. לא, קומי, נו. לנדבר. צמוד לברסרי. קומי, יאללה. אני אוהב. נכון, תמיד מפוצץ שם. תמיד מפוצץ. סליחה. שם אני יושב. איתה. אוקיי. סוג של... אוקיי, סוכריית סוף. ליקריס. אנחנו נקבל קנס, אבל תואר קומי. תבנה. אני מת על זה, שזה מגולגל. יש לי בבית. אוי, שר, הפרי, אני חושב שזה הפרי שדיברת עליו, שהיינו בדרך... יופי. לא, אנחנו מחפשים הגדרות. כן, אבל צריך קונטקט לפני. חוקים כאלה. אנחנו משחקים נגד ערן, יש לנו את האות הראשונה של המילה שלו, למד. עכשיו אנחנו צריכים להגדיר משהו שמתחיל בלמד, כמו נגיד הגדרתי לו. אלורי! ואם את יודעת... מקווה שהבר מצווה בהצלחה. ולא הפדיחות בהקראה של ההפטרה. ושנתנו לך איזה סוכריה על הראש, סוכריה על מקל. עושה עליו פיילוטים ותגיד על מה אם הוא הצליח להגיד... יש לו מזל שלא הייתי בבר מצווה, שלא הייתי מביא סוכריות על מקל. הייתה מת עליו. מה זה מת עליו? אני ראיתי אותם פעם ביחד, אני לא האמנתי. איך היינו מפציצים אחד את השני בבר מצווה. אתה זוכר? וואי. אתה זוכר? פעם זרקת עליי סוכריה. הוא אוהב אותי, אלו. אוקיי. אוקיי. קפה ב... קפה ג'ו. לא, קפה באבן גבירול מול העירייה. לנדבר. היי, קפה של ילדים. שילדים? לא בסיכון. שוקו.
יפה של ילדים. מי עבד שם? מי עבד שם? מישהו אמר שעבד. יאללה, הבנתי. את עבד שם. בלילית? בנגיעות. עבד בלילית? איפה עבדתי? לא. קפה לילית. אני אף פעם לא עבדתי או סופיה עבדה שם. יאנו אמר. איפה? מול הבית משפט? כן. כן, סופיה. סופיה עבדה שם, נכון? אוקיי, עכשיו- דמויות עם חורים ברגליים, כדי מה יהיה? שתוכלו לחבר אותם. מה זה? אני בכוונה לא אומר את זה. לי יש לי. יופי. כן, היה לי גם, זהו. כל דקה. אני לא יודע לשחק, הגיע לנו... סוג של מאכל. ו', ל' ו'. הוא לא מהקונטקט. לא משנה, הוא תמיר, יש לו הקלות. קר בחוץ? לא רק. לא. בא לי קינדר בואנו. תביא אותי. עיר בארץ? לוד. יופי. טוב שלא עברת לוד וזהו. אתם חושבים? מה, כוסית? לא עדין. את עדי. אתה מפחד לצאת פראי, זה כואב. סליחה. הוא פתח לך את הקשרים, אבל. שערי פתחה אותה כבר. אתה מפחד לצאת פראייר, לצאת לא גבר. השפלת אותי, דרכת עליי ורמסת אותי. מניאק. לא עשיתי בכל כלום, דרך סתם אתה. אפשרי. אתה אוהב אותי, אבל זה סתם הכל הצגות. מה זאת אומרת? אני יודעת שאתה אוהב אותי, אבל כל ללכת מסביב לזה, ברור, בשביל הכסף. לא נכון? בשביל הכסף, אז מה? בשביל הצחוקים. כן. אז די, נו, זה כואב. איך זה נראה זוועה. אוי. Я хочу попа красиво. גם אני רוצה מלא דברים. אה? גם אני רוצה מלא דברים. די. על מה דיברת עם האח? נתניה. אה? נתניה. שאלתי אותך שאלה. אסור. פתאום אסור. אף פעם לא היה מותר. בסדר. כמו שאני אשאל אותך. אני אגיד לך, למה? אסור. אין לי בעיה להגיד לך. אבל אסור. אני אראה את זה בחוץ. אז מה קורה? מאיזה בחינה? מתוח לקראת מחר. בטוח שאני אלך? מתוח אמרתי. בטוח שאני אלך? אני רוצה שתלכי. יהיה לך שקט, וואי. מעניין איזה איך זה יהיה. שקט יהיה לך. מעניין איך זה יהיה קוטי, בלעדיי. קוטי. איזה שקט. כן, אבל זה באיחור של שבוע, כי ויקטוריה כבר הלכה. בדיוק. מספיק. מספיק. אני מרגישה. רוצה לראות איך את מתעצבנת?
די, אני יודעת מה אתה הולך לעשות, מספיק. גם אתה הולך להגיד, די. די! מספיק. אמרו, הם סוגרים את זה לכמה דקות. מה אתה לחוץ? מה אתה צריך את השירותים? אה? אתה צריך את השירותים? שקט. האח הגדול. האח הגדול, אני צריך להיכנס לשירותים. אפשר לפתוח בבקשה, נשמה. ידעתי. חייב ללכת לשירותים, האח הגדול. האח הגדול. אתה יכול לעדכן אותנו כמה זמן עד שיפתח האח הגדול? יפה, יפה, שרי, יפה. יש לך פרויקט? סיגריה? סיגר. גולגלת? אני משהו? אגלגל לך. גוזרת? יש לך מישהו גוזרת? מהקפה שלי. לא מקבל. איזה כיף לך, שרי, שאתה עולה. יפה, או, זה לפני הפיצי. יפה. נס קפה! יאללה! אוי. יאללה. אפשר לעבור לישון במיטה. כן, ממש. יאללה, בוא תמשיך צריך לעשות פיצי. לא שהעירו לי שאפילו לא ישן. איזה יום, איזה יום. וואי, איך הם סידרו יפה. וואי, ראית את הגלילות שהם שמו? סליחה שביקשתי. אתה בקבוקי שתייה?